שאלתם את עצמכם פעם שאלות קיומיות כמו, ממה נוצר העולם? או איך הגענו לכאן? או איך זורחת השמש? למה קמים כל כך? למה הבומן עושה לי צל על הפרצוף? אתה רואה שאני חיוורת ואני צריכה צבע? מה אם הייתי אומרת לכם שכאן בבר אילן, במעבדה לאסטרופיזיקה, עונים על השאלות האלה? אני אוהבת את המשחק הזה. סליחה, אני פשוט מכורה. איפה את עושה טורבו? תמור. אין פה טורבו, זה טרנזיינטים. כן, כן, טרנזיינטים, אני... לא, לא, זה לא... חמש דקות אני הורגת אותו. זה לא משחק, זה תופעות אסטרופיזיקאיות שקורות פתאום, בפתאומיות, כמו פיצוצים של כוכבים, דברים כאלה. תכף התור שלך. באסטרופיזיקה יש שני סוגים של חוקרים. תיאורטיקנים, שהתפקיד שלהם הוא לפתח מודלים תיאורטיים, ותצפיתנים, שהם האנשים שעושים את הניסוי. היקום הוא המעבדה שלהם. הם מתבוננים בו ומסיקים מסקנות, וכך מוכיחים את המודלים התיאורטיים שלהם. ואני חוקרת כל מיני תופעות שמדענים כמוני חושבים שהן קיימות, אבל לא ממש מבינים. למשל, פיצוצים של כוכבים. הולכים למצפה כוכבים? הטלסקופים שאנחנו עובדים איתם מפוזרים בכל העולם, אבל כאן אנחנו מקבלים את כל הנתונים ומנתחים אותם וחוקרים. אז תשים לחול. טוב. נראה שאף כוכב לא עומד להתפוצץ בקרוב, אז צריך להיות רגוע. אבל מה את צריכה לנסוע לחול? תראי את הטלסקופ מפלצת יש לך פה. הטלסקופ הזה, אנחנו משתמשים בו ככלי הוראה. הטלסקופים שאנחנו משתמשים בהם הם הרבה יותר גדולים ועוצמתיים. הם נמצאים בעיקר בחול, מפוזרים בכל העולם, ואנחנו מקבלים את התמונות שלהם במעבדה שלנו ומנתחים אותן במעבדה. ונגיד, מה אני יכולה לראות כאן עכשיו? אז עכשיו את לא תראי הרבה, כי יש פה הרבה עננים ואור, אבל פה בתמונה אנחנו רואים גלקסיה שצולמה פעמיים, פעם אחת לפני פיצוץ, פעם אחת אחרי פיצוץ. את רואה פה בעיגול, זה תמונה של הפיצוץ. רגע, רגע, זה שלי. האסטרופיזיקאים מגלים פיצוץ של כוכב רק בדיעבד, כלומר, רק אחרי שהוא התפוצץ. הם מסתכלים על תמונה של היקום בזמנים שונים, לפני ואחרי, משווים ביניהן. באמצעות חקירה של תמונת הפיצוץ, ניתן להבין מה גרם לו. אני חוקרת תופעות שנמצאות במרחק של מאות מיליוני שנות אור מכאן. אז מאות מיליוני, אז מה צריך לחקור את האסטרופיזיקה? אנחנו עושים את זה בשם הסקרנות, בשביל לדחוף את הגבולות של הידע האנושי, וגם מפתחים כל מיני טכנולוגיות, אם זה אלגוריתמים, ולמשל, אנחנו עכשיו שותפים בפיתוח של טלסקופ בינלאומי, וגם שותפים בקבוצה המדעית של לוויין מדעי ישראלי, שישוגר בקרוב. כשאתם שולחים לחלל? כן. את יכולה לשלוח את הבמאי שלי לחלל? אז מה היה לנו היום? גילינו שכאן, באוניברסיטת בר אילן, חוקרי האסטרופיזיקה יכולים להגיע לפיתוחים טכנולוגיים ומדעיים תוך נגיעה בשאלות מאוד עמוקות כמו איך נוצר העולם ואיך קורות תופעות טבע והאם היום צילום הזה הוא אינסופי